טוב, אהלן אנשים, יום שמשי מדהים, נסיעה בדלית אל כרמל, חייבים לעצור בממתקי דלית אל כרמל, ואנחנו איזה כיף, עם אבו חסן. הגעת אל היעדי, זה מדהים. אתה, מה אני אגיד לך? קודם כל הכבוד הוא לי. הכבוד הוא לי שהגעת אליי ואני רוצה לפניק ולתת דברים לטעום. חבר'ה, איך שנכנסים, מרגישים את החיבוק, מרגישים פה את המתוק ו... אי אפשר להסביר את זה, אי אפשר להגיד את זה. יאללה, מחכה לכם, מחכה. חייבים? הנה, הבן אדם סלב כאן. דלית אל כרמל, ממתקי דלית אל כרמל. אצל אבו חסן. עדי, תראה את הכנפו שלך, תסתכל. תסתכל לגב, הכנפו מחכה לך, תסתכל. והוא דואג לי שאני כבר אוכל, אז חברים. תראה, איזה שכבות, איזה שכבות. אני לא יכול לחכות, אז אנחנו נסיים פה. ודלית אל כרמל אצל אבו חסן. בכיף, אהלה וסהלה. כולם מוזמנים לממתקי דלית אל כרמל. עדי, תודה לכם, גונה. מאוד מעריך, מאוד מעריך.